טבלה מאוד מעניינת, גימטריה מינימלי בתורה, וממש בצד תורה ונביא, לפלאים, ורמז קל, גם מינימלי בתורה, תורה וקוד מופיע פה. המעניין ביותר כמובן, שזו המינימלי ברמת סמוד, וזה תורה ונביא, שזה היסוד, גימטריה, חלק מהדברים שהתורה נדרשת בהם, למד בת מידות, ו... הנה רואים את הכל ממש בתוך מרחב מאוד קטן של פסוקים.